שוטר עוצר, אחד נוסע עם הרכב, עוצר אותו. הוא אומר, אתה יודע שאתה נוסע בלי אורות ההורים? בלי אורות ההורים? מסתכל? תחיל לרקוד, תודה לך השם. מודה לך בורא עולם, שלום. שמח, מה אתה רוקד? אני הולך לתת לך דוח רציני. הוא אומר, לא משנה כמה תיתן לי, העיקר שחמותי, פטרתי ממנו. הוא אומר, למה? היא הייתה בעגלה הנגררת. כדי להישאר מעודכנים, אתם מוזמנים לרשם לערוץ שלנו. כמובן, שאם יש לכם שאלות או הערות, אתם מוזמנים לכתוב לנו. ולמטה תוכלו למצוא את כל הפרטים ואת כל הלינקים כדי לשמור על קשר חם. אז שיהיה המשך יום מחייך. להתראות.